יום הולדת שמח, יום הולדת שמח, יום הולדת לעדן, יום הולדת שמח. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Eden, happy birthday to you. רגע, מי יודע בן כמה עדן? בן כמה עדן? ברכות. עדן, מזל טוב, גיל 25. תמשיך להצליח, תמשיך עם הלימודים, אתה מחזיק שם, אני יודע שיש לך מסרים גדולים, אבל אתה עדיין יכול היה לגבור עליהם. תמשיך לחקור ולהתעניין ולדעת עוד. אני אשתוב על משהו. עדן, כמובן שאני מאחל לך כל טוב. תעשי כזה. ספציפית, שתמצא summer placement שממש מוצא לך ומראה סיפוק. עדן יקר, יום הולדת שמח. מה זה אני מתגעגעת אליך? אני שומעת הרבה חדשות מאבא, ואני מאוד מרוצה ממה שקורה איתך. מאחלת לך הרבה בהצלחה, שיהיה לך טוב. ותעשה את מטב יכולתך, ונקווה שבקיץ תמצא את העבודה שאתה רוצה. בינתיים הרבה הרבה ברכות והרבה אהבה. להתראות, אמא!